يمشي نخلصوا له ماي فو هلاخ يلتسيلو تام ונראה לי לא יצא, הוציא את שלושה ילדים והוא לא יצא, אבל לא ידעתי איך הוא התחיל לרוץ, לשחות, איך זה בדיוק קרה פה? אני, את האמת, לא ראיתי אותו שהיא נכנס, שמעתי ככה. אבל אחרי זה הבנתי שאשתו רצה וצעקה. כן, מסכינה. מה היא אמרה? מה היא אמרה? לפני כן לא יודעת, שאלו מי חסר לו מישהו שאחד נכנס ולא יצא. אז אמרה שאני ראיתי בעלי יצא, פעם, פעמיים, שלוש, אחר כך נראה לי שהיא קלטה שזה לא בסדר, התחילה לרוץ, לחפש פה, שם, ו... מה עשו אנשים מסביב? את ראית מה היה מסביב? זה מכל האנשים? האנשים שהיו כוחות הצלה? כן, היו. כשהגעתי לפה ראיתי מישהי שכמעט טבעה, שאלתי את המכרה, היא אמרת שהצילו אותה, ובעלה הלך להציל אנשים אחרים. והייתה המולה ממש גדולה, כולם כבר חזרו מתוך המולה, ואז חיכתה שגם בעלה יחזור, והוא לא חזר, ופשוט התברר שהוא טבע. מה, הייתה היסטרית, צעקה, מה היא אמרה? כן, מן הסתם. אתה רוצה לצייר לנו בדיוק איפה זה קרה, להראות לנו? אתה רואה איפה האנשים שם יושבים, בדיוק באזור הזה. בבאדיוס של האנשים שיושבים שם. תגיד, ברור, אני מבין, נכנסתי מה כדי לעזור? הוא נכנס להציל בנות שטבעו, ופשוט דבר בעצמו, כנראה מהעייפות, שלא נשאר לו כוח, דבר בעצמו. ראית את המשפחה שחולצה בעצם, את האישה? לא, אני ראיתי את אשתו, פשוט הייתי איתה לאורך כל הדרך. מה היא סיפרה לך שמה היה? שהיא בעצמת עם הדבר, אותה הצילו, ואז שהוא הלך להציל אחרים, פשוט לא חזר. היא גם ניסתה לעזור, האישה? לא, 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 לא. תודה.